היי, כאן ציפי לבנה, אחות מוסמכת ויועצת מוסמכת להתמכרות לסוכר ויוצרת שיטת היעד, התוכנית לעזור לך לחיות במשקל בריא וראש חופשי. הסדרה הזאת, שזה הסרטון השני של הסדרה, נוצרה בשביל לעזור לכם לעבור את התקופה הכל כך מאתגרת הזאת. אולי אתם כבר בלי סוכר וקמח ורוצים לדאוג להישאר ככה, אולי אתם רוצים לנצל את התקופה הזאת באמת להיגמל מסוכר, וכי אנחנו בבית ויש שליטה על מה שקורה במטבח ומה שנכנס לפה הרבה יותר מאשר בימים רגילים, או לפחות להוריד את צריכת הסוכר כדי לעזור לכם באמת לעבור את התקופה הלא פשוטה הזאת בריאים כמה שיותר בגופכם וגם בנפשכם, כי מה שאנחנו אוכלים משפיע גם על הבריאות הפיזית וגם על בריאות הנפש. לפעמים שואלים אותי, מה ציפי, הסוכר זה עד כדי כך? באמת, נו, זה אוכל. אוכל לא יכול להזיק עד כדי כך. כן, הסוכר מזיק עד כדי כך. הוא שמה בראש הרשימה יחד עם סיגריות. הסוכר היום ידוע, קודם כל, שהוא משמין, הוא הרכיב שמשמין יותר מכל דבר אחר. הדרך הכי הכי טובה לרדת במשקל זה להפסיק לצרוך סוכר. והיום המחקרים מראים שיש קשר בין צריכת סוכר לבין המון מחלות, חוץ מסכרת, שסכרת יכולה לגרום להמון סבל ובאמת לתמותה שנים לפני שמה שצריך להיות, וגם למחלות כמו יתר לחץ דם, שבץ מוחי, מחלות לב, אלצהיימר, סרטן, ואפילו היום מקשרים בין צריכת סוכר ומחלות נפש. אז כן, הסוכר מזיק, סוכר זה רע, זה לא רק קלוריות ריקות, הן מלאות בנזק, ולכן, להפסיק לצרוך סוכר לחלוטין זה טוב, אין שום דבר רע בזה, זה לא מזיק, זה רק עוזר. אבל גם הורדת הצריכה מועילה מאוד, ככל שצורכים פחות, ככה בריאים יותר. ובסרטון הבא אני אדבר איתכם מה זה בכלל סוכר, כי אולי זה לא בדיוק מה שחשבתם. אז אם אהבתם ואתם רוצים לעקוב אחריי בסדרה הזאת, אז תרשמו לערוץ היוטיוב שלי ותלחצו על הפעמון כדי שתקבלו הודעה כל פעם שסרטון חדש יצא. אני מאוד אשתדל שיצאו לפחות כמה סרטונים בשבוע, אם לא כל יום, אני לא מבטיחה, אבל אני באמת כאן לעזור לכם לעבור את התקופה הזאת עם אכילה נבונה כמה שרק אפשר. אז להתראות בסרטון הבא, תירשמו, תלחצו על הפעמון ואנחנו נתראה.